שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע של בין 18 ל-25 במרץ 2017. הרבה מכם פונים אליי בקשר לאנרגיה שיש בשמיים. כן, אנרגיה מאוד מאתגרת, אנרגיה מאוד אינטנסיבית, אנרגיה מעייפת. אני מחזיר אתכם לתחזית החודשית שאני הוצאתי בתחילת החודש הזה. יש בה פירוט לכל החודש, תקחו 5 דקות, תקראו אותה. הרבה ממה שאנחנו מדברים עליו יהיה הרבה יותר מובן. בואו נדבר על השבוע הספציפי הזה. קודם כל, ונוס שנמצאת בנסיגה ומרקורי נפגשים ביומיים הקרובים, זה עכשיו ה-18 וה-19, והם מחליפים רשמים. מרקורי אחראי על כל הניווט שלנו קדימה, על הקומוניקציה שלנו ועל המחשבות שלנו, על הדיבור שלנו, וונוס קשורה, כפי שאתם בטח כבר יודעים או יודעות, למערכות יחסים, אהבה, כל הקשר שלנו עם אנשים אחרים והסיפוק שאנחנו מקבלים דרכו, בין אם זה כסף והכנסה או אוכל ושתייה או אהבה, חושניות, 5 החושים שלנו. אז כשמרקורי וונוס נפגשים ככה, אנחנו יכולים פשוט לדבר הרבה על כל הנושאים האלה של אהבה, מערכות יחסים, הכנסה וסיפוק. איך אנחנו מביאים לעצמנו יותר סיפוק בחיים שלנו. זה קורה ביומיים הקרובים. זה זמן מצוין להרים את הדברים שחשוב לנו לדבר עליהם, לתוך מערכת היחסים שלנו, ולהוציא אותם החוצה. זה הזמן באמת לתקשר את הדברים החוצה. עכשיו, ה-19 וה-20 הם ימים שבהם הירח בקשר עם שבתאי, אלה ימים שמאוד חשוב שאנחנו נהיה דווקא חמים יותר, תומכים יותר, אוהבים יותר, מקבלים יותר, לא שופטים קרים, במיוחד כלפי אחרים, אבל גם כלפי עצמנו. יש איזה אספקט ישיר, יש איזה תוצאה ישירה לימים שלאחר מכן, ה-21 עד ה-23, שבהם הירח בקשר עם מרס או פלוטו, שהם ימים דווקא שהרגע שלנו והדרמה שבנו גבוהים יתר על המידה, ואנחנו יכולים להתעצבן ולריב סתם. ולכן אם אנחנו נהיה יותר נחמדים ואדיבים עכשיו, ודווקא יותר מחושבים והגיוניים אחר כך, אנחנו נוכל לאזן את שתי ההשפעות האלה. ה-20 לחודש, הוא יום השוויון האביבי, הוא היום שבעצם בתרבויות העתיקות הוא היה מאוד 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 חשוב, כי זה היום שבו השמש והירח נמצאים זמן שווה בשמיים. כאילו השמש עולה בדיוק במזרח, יורדת בדיוק במערב, 12 שעות היא בכיפת השמיים, היום והלילה שווים, ו-120 לחודש ואילך הימים מאריכים, בעצם זה יום האביב הראשון, זה היום שבו השמש נכנס למזל תלה, מזל טוב לכל התלאים מביניכם. ומה זה מביא? אז קודם כל זה מביא איתו את האביב, וזה מביא איתו אנרגיה של התחדשות, ואנרגיה של פריחה, ואנרגיה של לבלוב, ואנרגיה של שמחה, ואנרגיה של התלהבות ותשוקה. הרבה מהדברים שמאוד מאפיינים את מזל תלה. מה חשוב לשים לב? חשוב לשים לב שכל התשוקה הזאת, הרי האש הזאת, האש הזאת היא מעכלת מהר, אבל כשהיא גומרת את האוכל שלה היא מיד קובעה. אנחנו צריכים לדאוג שאנחנו לא נהיה רצים לספרינט כאן, אלא נהיה רצים למרתון. כלומר, שניקח את האנרגיה היפהפייה הזאת שנבנית עכשיו בשבוע הזה, ונבנה אותה ככה שהיא תספיק לנו לאורך זמן. נבנה אותה באופן אסטרטגי ולא רק באופן שיתלהב מהר ויחבא מהר. אז כמו שאמרנו, ה-21 עד ה-23 הם ימים קצת יותר דרמטיים, צריך להיזהר לא להיתקע בדרמה בהם. ה-24 עד ה-26 לעומת זאת הם ימים מאוד מאוד מקסימים, יכולים להיות, למרות שוונוס נמצאת בנסיגה, היא נמצאת בלב ליבו של השמש, בלב ליבה של השמש, במצב שנקרא קזימי. בעת העתיקה היו אומרים שהכוכב הזה מקבל בעצם באותו זמן את הכוח והאור והעוצמה של השמש ומועצה מאוד. אז כל הנושאים של סיפוק, מערכות יחסים, אהבה, הכנסה, אם אנחנו רוצים לדמיין איך החיים שלנו צריכים להיראות בנושאים האלה, 24 עד 26 זמן מצוין לתכנן קדימה, זמן מצוין להגשים ולדמיין לפרטי פרטים את איך שאנחנו רוצים שהעתיד שלנו ייראה בנושאים האלה, וגם פשוט ליהנות ולהוקיר את ההנאה, להוקיר את הסיפוק, להוקיר את זה שיש לנו אנשים נהדרים בחיים שלנו שאנחנו יכולים לשהות בחברתם, להוקיר את זה שיש לנו אוכל טוב על השולחן, שתייה טובה, להוקיר את זה שבעצם אנחנו פה
ויכולים לספק את חמשת החושים שלנו וליהנות מעצם העובדה שאנחנו נושמים. אבל למרות שוונוס נמצאת בקזימי בימים האלה, למה זה כל כך חשוב שאנחנו נוקיר ושאנחנו נהנה בימים האלה? כי גם באותו הזמן מרקורי מתחיל בצמידות שלו אל אריס, כוכב הריב והמדון, אלת הריב והמדון, אורנוס, במולות ליופיטר, בזווית מרובעת לפלוטו. עכשיו בעברית, מה כל זה אומר? זה אומר שכל הקומוניקציה שלנו עם הסביבה, ההחלטות שלנו, הרעיונות שלנו, המילים שלנו, הניווט שלנו בחיים קדימה, יכול להיות נחפז מדי. אנחנו יכולים לעשות החלטות או לומר מילים, שאם היינו חושבים על זה רגע, על ההשפעות שיש לזה לאורך זמן, אולי היינו פועלים אחרת. אנחנו צריכים לשים לב ולהיות דיסקרטי מהרגיל, לשים לב ולהיות צנועי מהרגיל, לשים לב ולהיות מלאי טקט מהרגיל, כי אם לא, המילים שלנו יכולות להיות עוצמתיות, ויכולות לפגוע, ויכולות גם להרוס. אנחנו הרבה פחות סבלניים, אנחנו, יש איזשהו יצר בימים האלה, לשים את האמת הלא נוחה על השולחן, בצורה שהיא לא ממש מלאת טקט, שהיא לא ממש דיפלומטית, וצריך לעדן מאוד את ההשפעה הזאת כדי שהיא לא תהרוס לנו. אל תהיו קטנוניים בימים האלו. דווקא הסתכלו על הצד היותר אסטרטגי, יותר ארוך הטווח, תהיו יותר שקולים מהרגיל. זה לא שלא צריך לדבר על נושאים. כפי שאמרנו, הימים הקרובים, דווקא ה-18 וה-19, הם ימים באמת להעלות דברים על השולחן. כשזה מגיע ל-24-25, תשימו מאוד לב למילים, לרעיונות, להחלטות, לכל מה שאנחנו משדרים החוצה אל הסביבה. אז קודם כל שיהיה לנו שבוע מצוין ומאוד מאוד מוצלח, וכמובן לייעוצים אישיים, לכיתות לימוד, לשיעורים פרטיים, להרצאות ולכל שאלה, אני בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, מאוד אשמח לשמוע מכם. תודה שאתם מקשיבים, להתראות.